שלום לכם ושבוע טוב. היום יש לנו באולפן אורחות מישראל. אני אתחיל עם דינה. שלום לך דינה. שלום. את מחזיקה את הספר וציינת שזה ספר טעם לחיים שמאכילה בפנים 124 מתכונים של אמהות שכולות. היוזמה של הספר הייתה, זה התחיל ממני, שעלה לי את הרעיון, אני איבדתי שני בנים. בן הבכור לפני 22 שנה ממחלה, ובן השני, למרות שהוא היה אח שכול, התעקש והתגייס בצבא ביחידה קרבית, ולפני 14 שנה הוא נפל בגוש קטיף. מאז ששני בניי הסתלקו מעולם, כל המאכלים שהם אהבו, גם הם לאט לאט הלכו ונעלמו מהמטבח. אני ישבתי בליבי וחשבתי בטח המון כל האימהות שאיבדו את הקרה, הן מרגישות אותו דבר. וכך התחלתי לעצב את הספר שמאחורי כל הרעיון הזה שתמך ועזר עמותת משפחה אחת, בעצם אנחנו נמצאים בזכותם אצלכם כמתארחים. ספר הזה בעצם מה שאני רציתי להעביר את המסר של המשכיות דרך האוכל, רציתי להביא אותם מי שהם היו, מה שהם היו. הספר הזה מבחינתי זה צבעוניות שלו, וכל מה שבפנים זה מה שהייתי רוצה שכך נצליח ונדבר על ילדינו. אני חייבת להגיד לך, את מדברת ואני פשוט מאוד, אני חושבת על הבית שלי ואני חושבת ש כל פעם, כל חג אפילו, בחג, את יודעת, יש חגים ואת רוצה לעשות אוכל מיוחד וזה. אני זוכרת תמיד הבנים שלי אומרים לי, לא, אמא, אנחנו רוצים לאכול שניצל. הבנים שלי אוהבים שניצל, רוצים גם בפסח שאני אעשה להם שניצל. אז אני מבינה אותך, אני מבינה שבספר זה כאילו הבישול והחיבור. רוב האימהות, כמו שציינתי, מ-24 מתכונים יש שם. רוב האימהות, רק אך ורק אחרי שנים רבות, בשביל הספר הכינו את המתכון. בוודאי. הם פשוט יחד עם הילדים נעלמים עוד, לאובדן יש כמה צדדים הקטנים, ואחד מהם גם את האוכל שילד אהב. אוכל ואפייה. אוכל ואפייה, הספר מאכיל מרקים, עוגות, גם פשטידות, גם דגים, כי בעצם מכל הסוגים. לא, זה לא רק שזה קשור למטבח, זה קשה לך להיות במטבח. זאת אומרת, אני מדבר נגיד מפרספקטיבה הזמן שלי, שקצת יותר קצרה משלהם. אז אני למשל בכלל לא מסוגלת ללכת למטבח. זאת אומרת, מאוד קשה לי לבשל, כי אוכל זה משהו שאתה עושה אותו מכל הלב ובכיף ובחדווה. ועכשיו אין את זה, זאת אומרת, זה מאוד מאוד קשה. ואם מדברים נגיד על מאכל אהוב, הבן שלי מאוד אהב אוף סיני. ותמיד שהוא היה חוזר הביתה, אומר כזה, תכיני לי אוף סיני, אוף סיני, אוף סיני, כבר היה יוצא לי דרך כל האחורים מהאוף סיני הזה. ולפני כמה חודשים, הבן הקטן שלי ביקש שאני אעשה ביום שישי אוף סיני. אני נעמדתי, הייתי באלם, לא ידעתי בדיוק איך להגיב לעניין הזה. זה אומר לי, אני יודע שקשה לך, אתה עשי את זה, אומר לי. כל הכבוד לו. עד שאני עשיתי את זה, התחלתי והלכתי וחזרתי, וזה משהו שזה צ'יק צ'ק, ובדמעות רבות עשיתי את האוף הזה. ומה זה היה מבסוט שעשיתי את זה? ואני לא יכולתי לאכול את זה, זה פשוט נתקע לי בגרון. בעצם זו המטרה, בשביל זה אני חשבתי וידעתי מה שאני חשה, רוב האימהות חשות אותו דבר, וממש רציתי להביא את האימהות במצב לחזור על הבישולים, וכמו שציינתי, מתוך הספר יש אימהות אך ורק בשביל ספר הכינו את המתכון, והיום הם ממשיכים. הם ממשיכים עם המתכון הזה, וסוף סוף יש את הריחות ואת הטעם בבית. אני פשוט מאוד אנסה לראות להם שזה ספר מיוחד, זה לא סתם ספר. זה ספר שיש פה את לא, לפני המתכון יש את התמונה. יש תמונה של אימא, אז אולי תעביר את זה. בוא נראה את התמונה של אימא.
הנה, הנה, לא משנה. אוקיי. המטרה הייתה להראות את האימא, תוך כדי בישול, את החיוך, למרות הקושי. יש את הסיפור על המתכון, ויש את המתכון עצמה. הסיפור הוא איך המתכון מתחבר לילד או לילדה. איך המתכון מתחבר לילד, מה משמעותו של המתכון. ומה שהיה חשוב לי, תוך כדי, היה חשוב לי לשים את הציטוט של האימא, מאיפה הוא שואף את הכוחות, מאיפה הוא לוקח את היכולת לבוא להמשיך יום יום עם כל הגעגועים חוסר. ואני אמשיך לדבר, ואני אמצא את הדף ההמשכי. ואם שמתם לב, גם הספר מאוד צבעוני, מאוד צבעוני, שייתן יותר קצת משמעות של החיים, חיים, ולבוא לראות את הצבע, להעלות את החיוך, שאינם, אבל החיים הם ממשיכים. החיים הם ממשיכים. שירל, את רוצה להגיד לנו כמה מילים? עד שאני אמצא פה את האמצע של הספר? קודם כל, אני בדף 52, אם זה עוזר לך. זה יעזור לך. למה לא? אני חייבת להגיד, יכול להיות בגלל הבן שלי, דניאל, זיכרון לברכה, נהרג לפני 12 וחצי שנה, הסיפור שלי קצת שונה. בשבילי, הבישול זה התשוקה, זה האנרגיה, ואנרגיות החיובים, ובשבילי בישול זה יצירתי, ודניאל שלי נורא נורא אהב לבשל, לכן, והמטבח אצלי זה מקום של שמחה ושל חיים, והוא היה עושה ניסיונות, ולא תמיד יצא טעים, אבל הוא עשה את זה עם הרבה הרבה תשוקה. ולכן שאני מבשלת, ויש מוזיקה, מי שמבשל, אצלי מי שמבשל או מנקה, בוחר את המוזיקה במטבח. לכן זה מקום של החיים ומוזיקה ויצירה. אני בטוחה שאלו שמסתכלים בבית רוצים לדעת שבעצם יש לך מבטא קנדי. לא אמריקאי, קנדי. אוקיי. בואי נדברת משלנו. נכון, I'm Canadian, eh? אני נולדתי פה, ובגיל 39, בלי רקע, גם ביהדות ובלי רקע בעברית, הרמנו את המשפחה, בין 5 ילדים, ועלינו ארצה. עכשיו אנחנו שם 28 שנה. וואו. אנחנו גרים באלון שפוט, בגוש הציון. אנחנו, כמו שאני אומרת, עם אדם של דניאל, אנחנו לא עולים החדשים. לא. עם אדם של דניאל, אנחנו ישראלים, לעומת המבטא. אני רק רציתי לחזור רגע לספר, לכל אלה שעכשיו באים, שמה מיוחד, אני מוצאת שזה, הספר הזה, ספר מיוחד, שהייתי רוצה שכל בית ישראלי יהיה לו את הספר הזה, קודם כל, בגלל, כמובן שזה בעברית, וזה ספר לזיכרון כל הילדים שלנו. אני חייבת לציין, כן. אמרו לי, יש פה, את מראה עכשיו את התמונות, אפילו לא שמתי זל ליד כל נרצח, כי ממש כמו שציינתי, חשוב היה לי להביא את החיים. כן. המאוחד במינו שזה מביא את הטעם, את הצבעוניות, את ההמשכיות, וזו המטרה, וגם בארץ אנחנו רוצים, הילדים האלה כבר לא הסתובבו בעולם, בארץ, והספר הייתי רוצה, כל בית של ישראל, כל בית יהודי שיהיה, ולראות, למרות הקושי, ואנחנו בארץ מאבדים את יקרנו למען הארץ ולמען קיומנו, אז הספר הזה משווק את ההמשכיות שלנו, ומראה, למרות קושי, אנחנו נמשיך ונחייך ונוכל ונתקיים במדינה שלנו. לצערי הרב, זה לא מפסיק, ואנחנו ממשיך. אז תבירי לאטה. אני אספר סיפור אצלנו, בעלי היה איש צבא, נרצח בערב ליל הסדר, והוא נורא אפולים. הוא בא משפחה מצרית, ואני משפחה אשכנזייה, שלי היה נורא קשה לאכול פולים. הילדים שלי התרגלו, אני אף פעם אחת הכנתי והוא פשוט נשרף אפולים, אז החלטתי שאני כבר לא יודעת להכין את הפולים, כי זה איזשהו תהליך שעובר כל הלילה, וזה לא מתאים לי. אני
לא מצליחה לעשות את זה, ולכן חמותי הייתה מכינה לנו שבת שנים מאז שהתחתנו, וזה התפקיד שלה. אחרי שברוך נרצח, היא פשוט הפסיקה, והילדים שלי התרגלו בשבת בבוקר, זה החמין שלנו. אוכלים פולים, מי מכין? סבתא כבר לא רוצה להכין. אז אמרתי, טוב, אני אקח את הפרויקט, וחזרתי לזה. ופעם ראשונה לא יצא כל כך טעים, פעם שנייה כבר זללו, ואז השכנים התחילו להגיע אליי, אמרו לי, מה קורה עם הפולים? אנחנו גם רוצים. ואז החלטתי שבשבת בבוקר אנחנו מזמינים אורחים שאוהבים פולים, ויושבים, ואחרי קידוש באים, וכולם אוכלים אצלנו. ואז התחלנו לדבר גם אל ברוך, ועשה למשפחה טוב, ואז חמותי הזמנתי אותה כמה פעמים, והיא ראתה בעצם כי טוב. אז היא אמרת לי, תשמעי, הפולים כל כך שונים. אמרתי, בבקשה, תחזרי לזה ותתחיל לעשות. ואז יצא שהיא חזרה לזה, והתחילה לחייך, ופתאום היא אמרת לי, וואי, את יודעת, זה נורא מזכיר לי את ברוך, אבל מעניין מה ברוך היה אומר. ואז זה כאילו שלב של החלמה. שזה טעם לחיים. כן, טעם לחיים. מה? האמת שלי זה מאוד מתחבר גם, כאילו כל הקטע של אוכל. אני יכולה להגיד על עצמי שנגיד בשנה וחצי הראשונות בכלל לא יכולתי לבשל, לא נכנסתי למטבח, אבל זה תחום שאני חייבת לו המון. פשוט כל פעם שיש איזושהי ירידה או משהו כזה, אני מוצאת את עצמי במטבח, מבשלת ו... הופעה, כל פעם משהו אחר. את האמת שאני יותר מתחברת לבישול, לפייה זה כזה קטע של דיוק וכאלה, ובישול אני פשוט מתפרעת, אז אתה פשוט יכול להוציא שם את הרגשות שלך, את האגרסיות, את הכאב, ואחר כך זה פשוט להכיל אנשים, ולראות שהם אוהבים את זה, וזה ממש... תחום שכל פעם שאני נכנסת למטבח ואני עושה משהו, אני פשוט אומרת, וואו, כאילו, אם לא היה לי את זה, זה היה מאוד חסר. וזה גם מאוד מתקשר לי לקטע יצירתי. שזה עולם שהוא התגלה לי אחרי הפיגוע, ואני שמחה שהוא התגלה לי. כל הצד השמאלי של המוח מתחיל לעבוד יותר. אם לפני זה היה כזה... יותר הצד הימני, השכל וזה, עכשיו זה פשוט הקטע של היצירה בלי לחשוב, להוציא, ובישול זה, זה אחלה תחום בשביל... את מרגישה שאת ממציאה פתאום כאילו מתכונים חדשים? תמיד אהבתי לבשל, תמיד, yeah. וגם תמיד קיבלתי על זה מחמאות. בעלי תמיד היה אומר לי, כאילו, אכלנו אצל החברות שלך, אצל האחיות שלך, אבל את מבשלת הכי טעים. אבל כמובן שהוא לא היה אובייקטיבי, אבל... מאיפה את יודעת? אבל זה עושה לי טוב, כאילו, כשאני כבר יש לי כוח לארח ולבשל, זה עושה לי טוב כזה לראות שאנשים נהנים, וזה מקרב, זה מחמם. זה מדע. יש בזה משהו מאוד מאוד ישראלי כזה, ותמיד, כאילו, דבר ראשון שאתה פותח את השולחן לאנשים, אתה להגיד טוב, ישראלים פותחים אז שולחן. כבר, אז כבר כל העניינים נפתחים, וזה מחמם. זה באמת משהו ש... בדיוק הפוך. מדהים. בדיוק הפוך. הפוך לגמרי. פעם אהבתי לבשל, פעם אהבתי מאוד לאפות, עכשיו אין לי, אני לא מסוגלת בכלל. מאוד מאוד קשה לי לבשל ולאפות. ואצלי הצד השמאלי של היצירתיות של יצירה מבחינת ידיים, זה הקטע כאילו שיותר נפתח אצלי, זאת אומרת... את מצאת האומנות. אני מצאתי בדיוק, באומנות אני מצאתי את ה... כאילו את השקט ואת השלווה, וסתם לדוגמה קרמיקה, אז אגרסיות אני מוציאה שם על ידי לישת הבצק, ציור, רקמה, זאת אומרת יותר סריגה, יותר בקטע הזה יותר, אני יותר מתבטאת בזה. אני מאמינה בשיחות שאני דיברתי, כולל גם עם דינה, שלאט לאט זה יחזור. הם מחכים בבית מאוד שזה יחזור. כן.
באמת, מחכים לזה. יש חנויות שיודעות לבשל מאוד טוב. זו הייתה המטרה של הספר. שנייה, אני רוצה עוד להגיד משהו בהקשר של זה, שדווקא בעמותה של משפחה אחת, חוץ מהבישול, יש שם כל הזמן סדנאות של קרמיקה וציור ופוטותרפיה ווידאותרפיה, שהם דברים שהם כאילו כלים להכיל את הכאב, לבטא אותו וליצור איזשהו משהו מוחשי מה שיש לך בפנים, ופתאום אתה רואה את זה מבחוץ, וזה, יש איזה כאילו הסתכלות כזה מלמעלה, וביטוי, כאילו פתאום יש לך משהו על השולחן, שזה בצורת כאב. את יודעת, אני כבר מתנדבת במשפחה אחת הרבה שנים, אבל אנחנו בעצם מתנדבים פה, בקנדה. וזה לא אותו דבר, כאילו, לא, אני מנסה להסביר, אני כאילו כל קיץ באים אלינו ילדים. ילדים שחוו באיזשהו מקום, סובלים מפיגועי טרור, אני לא יודעת איך להסביר את זה אחרת. או שכול. אבל משפחה אחת כל כך הרבה יותר, ואני חושבת שמה שאנחנו רוצים פה לדעת, בעצם שספרו לנו איך משפחה אחת עזרה לכם. קודם כל, מי שמכיר את המבנה, אני זוכרת פעם ראשונה שנכנסתי לשם, אז זה תמיד אנשים מחייכים, תמיד אתה מרגיש כזה בבית. ממש אנרגיות כאלה, כאילו באת למקום שמותר לך הכל. מותר לך להיות שמח, מותר לך לחייך, מותר לך להיות עצוב. ודרך זה אתה פוגש גם אנשים שחלקם באמת איבדו, חלקם פשוט אנשים מדהימים שמוכנים להיות שם בשבילך. ואני חושבת שכל אחד מוצא את הנישה שלו. אני פחות בקיאה בילדים, אבל אני יודעת שגם יש המון של תחום של ילדים, אבל... בקטע של מבוגרים זה, אני אישית מצאתי כאילו כמה אנשים שממש התחברתי אליהם, הם היו ממש כזה קרש הצלה בשבילי, וזה מין הדרכה כזאת, הם עושים אתך צעד אחרי צעד, איך כאילו להתקדם ואיך למצוא את הנישות שאתה תאהב ושיהיה לך טוב בהם. איך להמשיך את החיים? זה לא הייתי מגדירה את זה ככה, זה ממש יום אחר יום. כאילו, אתה מסתכל כל יום ביומו. אתה לא מסתכל כאילו על העתיד ועל זה, כי אז זה מייאש. פשוט היום אנחנו עוברים את היום, מחר אנחנו עוברים את מחר. וזה גם משהו שלימדו אותי שם, ולאט לאט אתה אוסף את התחומים שאתה מרגיש שהם מרגיעים אותך, או נותנים לך קצת, או... מנחמים, לא נחמה זה מילה גדולה, אבל ברגעים קטנים כאלה של טיפה לברוח לאיזה משהו קטן שנותן לך. אצלי דווקא מפגש היה נורא מצחיק עם משפחה אחת. שנטל ומנדי הגיעו לשבעה. אני לא זוכרת את זה כל כך, ממש אני לא זוכרת את זה, ומנדי סיפרה לי את זה, אחרי זה כמה זמן... מישהי דפקה בדלת, והיא הייתה עם מטפחת על הראש, וחשבתי, וואלה, עוד אחת באה להתחיל להגיד לי, אלוהים נתן, אלוהים לקח, תהי חזקה, כל המילים היפות האלה. והתנפלתי עליה כזה, ואמרתי לה, תקשיבי, אם באת להגיד לי שאלוהים נתן, אלוהים לקח, תהי חזקה, ת-ת-ת-ת-ת וכו, אני סוגרת עכשיו את הדלת. אז היא נמדה ואומרת לי, לא, באתי להזמין אותך לבירה. אני מאז הייתי בשוק לגמרי, אז היא אומרת לי, אני יכולה להיכנס, נכנסתי, ואז היא אמרה לי שהיא ממשפחה אחת, ובעצם מה המשפחה אחת עושה, והיא הזכירה לי שהייתה בשבעה, שכמובן אני לא, בכלל אני לא זוכרת את זה. ואני דווקא הולכת בימי ראשון, יש קרמיקה בימי ראשון במשפחה אחת, אז אני דווקא משתתפת בסדנה הזאת, ואני מקווה שיהיה עוד דברים כאילו שמתאימים בעצם להתמודדות, ושגם עושים טוב. זאת אומרת, היום בכלל כל הגישה היא, אני מאמינה שכל אחת ואחת כאן, זה אנחנו בעצם עושות מה שטוב לנו. מה שמחזק, מה שטוב, מה שעוזר, זאת המגמה.
אני הכרתי את משפחה אחת בפיגוע, היינו בעלי נרצח, אני נפצעתי מאוד קשה, וארבעת ילדיי. ארבעת ילדיי, ברוך השם, לא נפצעו חוץ מילד אחד, שגם הגיע אליי איתי יחד לבית חולים. אני זוכרת אותי שוכבת ככה במיטה, כשכבר התעוררתי, ועומדת אישה נמוכה עם מטפחת, ועוד אישה, עוד איזו אישה, וככה הן מסתכלות עליי, ואני נמצאת ככה עם קבוצה של עם שוטרים, חיילים, כי בעלי היה גם במשטרה וגם בצבא, והיא נורא בלטה, והיא הסתכלה עליי, והיא הסתכלה עליי, ואני מסתכלת עליה, ואני אומרת, רבנו שם, מי זאת האישה? אני לא מכירה אותה. והיא באה אליי, אמרת לי, אנחנו משפחה אחת, אנחנו באים לשאול מה את צריכה, מה את רוצה, הביאה ככה זוג פיג'מות, את צריכה לבית חולים פיג'מות, ואני ככה כולי צמרמורת, כאילו. ואז היא אומרת, תשמעי, הילדים שלך, אנחנו לבקר אותם, הם נמצאים עם סבא וסבתא, הבאנו להם מתנות לשם, שימחנו אותם, והמשך, כששוחררתי עם בית חולים, הספקתי להיות קצת בשבעה, ובשבעה היא ישבה איתי ודיברה איתי, והיא אמרה, בעזרת השם נתפגש אחרי השבעה, תכירי אותנו, אנחנו... ובאמת, שנה שלמה ככה, קצת פחדתי להגיע, מדי פעם הייתי מגיעה ככה למשפחה אחת, ו... טפטפתי, הם ניסו כל הזמן, תגיעי, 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 ואני תושבת מודיעין, ככה שזה חצי שעה, שזה לא רחוק ממני, והגעתי ופשוט זה נתן לי כל כך הרבה כוח לחזור הביתה לילדים שלי, שפעם בשבוע, פעם בשבוע אני מגיעה לשם, ויושבת ומדברת ופוגשת אנשים שעברו חוויות נוראיות כמוני, וזה נתן לי המון כוח להמשיך, והילדים שלי משתתפים בכל מיני סדנאות וימי כיף, והם כל כך מחייכים, וזה כל כך כיף לי לראות אותם חוזרים וממשיכים. זה הכוחות שנותן, אני תמיד אומרת, הארגון הזה כל כך נותן לנו, ואני אומרת, תמיד הייתי מהצד הנותן, ופתאום לקבל מהצד המקבל, זה היה לי קשה, אבל אני, ברוך השם, למדתי שאפשר גם לתת ואפשר גם לקבל. כל הכבוד, כל הכבוד. אני חושבת, החוויה שאני רוצה לספר על משפחה אחת, על One Family, היינו שבת בטבריה ובשולחן עם משפחה אחת, היו בערך 100 איש, 50 זוגות של הורים שכולים, ישבנו בבית מלון, ישבנו בארוחה, וגם בשולחן שלי ישב את הרב שהם הזמינו ואשתו, והוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, שרל, איך זה בשבילך להיות פה? אמרתי לו, פעם הראשונה, אתה היוצא דופן ואני הרגיל. וזה מה שהמשפחה נותן לנו. המקום שאנחנו לא המסכנה, לא היוצא דופן, לא המישהו שאומרים, רואים אותה, ואת יודעת מה קרה לה. שם אנחנו מרגישים מתוך משפחה, עצוב לנו שזה המשפחה של שכול ושל כאב, אבל שם אנחנו שייכים. כולנו משפחה, כולכם משפחה אחת. כן, במשפחה אחת אני, כמו שאומרים, אני עם שני כובעים. אני שייכת כמשפחה שכולה, וגם זה 12 שנה, אני בהתנדבות חלקית שאני נמצאת יום-יום. זה מההתחלה ממש, מהתחלה, כי משפחה אחת התחלה. אופי שלי נפל לפני 14 שנה, כמו שכולם ציינו פה, מגיעים ממשפחה אחת, נציג של המשפחה אחת, ומחבקים ושואלים מה נדרש ומה צריך. ואחרי 25 שנת עבודה בהדסה, שאני עבדתי, עזבתי את עבודתי והגעתי במשפחה אחת. הגעתי אדם מרוסק לגמרי, עם אובדן אחרי בנים, שלא הייתי כעוסה, וזה לא צודק ולא הוגן, שאני אבד עוד בן שני. ושם מצאתי את המקום, חיבוק חם, לקבל מי שאני, מה שאני. ויותר מזה, מצאתי את הכוחות ויכולות שאני מסוגלת, לא רק לעזר, גם לעזור. והיום 12 שנה, ואני עושה עבודה נהדרת עם כל הצוות המקסים. מאחורי כל העשייה הזאת עומדת אנשים נהדרים. וכמו שאת אמרת, את מתנדבת, ואת לא יודעת מה בדיוק. אני רוצה להגיד לך, אתם לא יכולים לתאר כמה העזרה שלכם שאתם פה עוזר ותומך בנו שם. זה מאפשר, עמותה הזאת מאפשרת להמון משפחה לחזור במעגל החיים.
החיים נורמליים, לבוא להפוך להיות אמא שיכולה לחבק ולחייך לילד, אבא שיכול לתפקד ולעשות את הקניות רגיל, ועוד יותר מזה, לעשות את המשפחה לתמיכה ולעזרה שמשפחה אחת מניקה. יש לנו פסיכולוגים, ויש לנו חוגים וסדנאות, כמו שציינו, ונופשים. בעצם שמה שקורה אחרי אובדן או פיגוע שבן אדם חווה ועובר, החיים משתנים, הכל נהיה אחר, והבן אדם לא יכול להתחזק ולראות את העולם, המשכיות של העולם, אם אין אנשים טובים באמצע הדרך. ובעצם זה מה שהמשפחה אחת מעניקה, ואתם אנשים טובים באמצע הדרך, מחזקים אותנו. תראה, אני יכולה להגיד לך רק דבר אחד, שאנחנו פה, שהילדים שלכם מגיעים אלינו, אני יודעת שלא רק אני, שכולנו, כל המשפחות שמאמצות את הילדים אלו, אני מרגישה שאני מקבלת, לא, אני לא נותנת, אני מקבלת מהילדים האלו. זה אני לא יכולה להסביר לכם אפילו איזה אושר לנו יש שהילדים באים אלינו. אולי חשוב לציין איך התחילה עמותת משפחה אחת, משפחת בלסברג, שנטל ומר, שהם אנשים היו תושבי חו"ל לגמרי. הבת שלהם הייתה לפני כ-15 שנה בת מצווה, מיכל בלסברג, ובדיוק קרה את הפיגוע בספארו, ש-15 אנשים נרצחו ומעל 30 נפצעו. מתוך 15 הרוגים היו 5 נפשות ממשפחה אחד, זוג הורים ו3 ילדים. ותוך כדי שבת מצווה, מיכל ציינה שהיא את כל האימא עדיפה, כל מי שמה שרוצה או לעשות את האירוע, לתרום למען כל המשפחות הרוגים ופצועים של ספארו. ואז במקום בת מצווה אספו כסף, וכך בעצם מתגלגל, ועד היום הזה זה אני בפנים, אני קיים שקולה, כמו שציינתי, כי אחד מהעובדים של משפחה אחת, לבוא לשמוע את הסיפורים ולראות את המשפחה, איך היא מתפרקת ברסיסים, ולעשות ולגשר את זה ולאט לאט לבנות אותם מחדש, זה צריך, כי כל אדם מתמודד בצורה אחרת, נכון. אפילו בבית, נכון. אנחנו נותרנו 3, לכל אחד התמודדות שלו, כל אחד בוחר את הדרך שלו, אז יותר מזה, המשפחה מתפרקת, אז צריך לראות את הדבק, לחבק אותם, לבוא, למצוא להם דרך של להמשיך הלאה, זה לא פשוט, אצל כל אחד לוקח זמנים אחרים. אז בשביל זה משפחה אחת, באמת, שתמיד, אני חייבת לציין שבישראל יש את המשרד הביטחון, יש את הביטוח לאומי, אבל כמו שאת שומעת, משפחה אחת זה משפחה, יותר חם, אין שעות, אני רואה את זה, רכזים שמחולק בכל הארץ, הם עוזרים לכולם, לפצועים, מחולק, יש מחלקת פצועים, מחלקת הורים שכולים, יש יתומים משני הורים, שאיבדו שני הורים, ואפילו אח או סבא, סבתא, יש שהם מקבלים את המענה שלהם. יש פצועים, יש גם ילדים, מחנות, ויש רכזים, הולכים הביתה, עוזרים, יש אח בוגר שזה עוזר ותומך לכל ילד. זה מעבר, זה לשקם את הנפש. לשקם את הנפש, ולא רק זה, לשקם בית שלם. יש כמה נפשות שם שפצועים, וכל פציעה של כל אחד בצורה אחרת. הטלטלה של האובדן, של השכול, של הטראומה, מטלטלת כל המשפחה. ואני חייבת לציין, ואני מאוד שמחה שאני חלק מזה, עמותת משפחה אחת מאפשרת לכל משפחה בדרך שלו, בסבלנות רבה, לחיבוק חם ותומך, והמון משפחות, ואני אחד מהם. אני אחד מהם שאני 12 שנה יושבת שם, הגעגועים לא פסקו, החוסר לא התמלא, הכאב עצום, אבל שם אני מוצאת את המקום, ונעזרת ועוזרת, ואני רואה כמה יום וליל עושים את המייסדים, שנטל ומר, ואת כל הצוות, להיות במקום, לא משנה איזה שעה, לילה, יום, בית חולים, בית, בהשכרות, מופיעים ומחבקים את המשפחות. המשפחה אחת, כי מוסד הציל נפשות, ואומרים להציל יהודי אחד, להציל את העולם.
ואפילו לבוא את כל המשפחות, והיום אנחנו מטפלים קרוב ל-4,000 משפחות, שזה המון נפשות. אי אפשר לבוא, לעזוב אותם. החיבוק הזה, הכעס הזה שהם חשים, הכאב הזה שהם נושאים, צריך את הליטוף, וליטוף אמיתי וחיבוק חם, מעניק למשפחה. ולצערי הרב, לצערי הרב זה רק גודל. המשפחה גודלת. כל המקרים שקורים בחודשים האחרונים אנחנו יודעים, כולנו שיושבות פה זה מחזיק אותנו, מחזיר אותנו אחורה, והנפילה היא חדשה, ולהרים את עצמנו שוב. אנחנו נפגשות בעמותת משפחה אחת, מדברות בגובה העיניים, החיוך אותה חיוך, הבנה, הכעס שאנחנו נכעס, אנחנו מבינות, נחבק אחד את השני, נחזק, נחזיק יד, מחזקלים בעיניים ואומרים, אני מבינה אותך. והכל הזה, החיוך שאנחנו מחייכת וצוחקות, זה רק שם אנחנו יכולים ביחד. וזה מה שמשפחה אחת מאפשרת, וזה מה שחשוב. ואני באותה הזדמנות הזאת לנצל, ואני רוצה להגיד לקהילה בקנדה, אנחנו זקוקים אתכם להיות שם חזקים, לשמור על האדמה שלנו, על המדינה שלנו. ואתם טוב שפה, אני לא הייתי רוצה להגיד, תבואו, תחזקו, אבל חשוב שאתם תהיו פה, תחזקו אותנו משם, מפה, ואנחנו נשמור על המדינה. אני מאמינה שישראל גם צריכה אותנו פה. לגמרי. אני רוצה להתחבר למה שדינה אמרה, לגבי התמיכה של האחים, למשל עידו, הבן הקטן שלי, שהוא בן 16, אח של עמית, הוא לא מדבר בכלל, זאת אומרת, אי אפשר לדבר איתו על עמית, הוא לא מוכן לדבר על עמית, ואם מדברים, מזכירים את זה, אז ישר העיניים שלו מתחילות לנצוץ, והוא נחנק וממש לא מרגיש בנוח בסיטואציה הזאת. ובמשפחה אחת, בחגים יש מחנות, כל פעם במקום אחר, והוא מגיע לשם, והוא פוגש עוד אחים של... ועושים להם ערב כזה של... שבעצם מי שרוצה מדבר... על האח או מספר איזשהו משהו, ואומנם הוא לא כל כך מדבר, אבל עצם זה שהוא מקשיב והוא שומע... שהוא לא לבד גם. זה בדיוק. הוא רואה שהוא לא לבד, כן. ובעצם מה שהוא מרגיש, זה בעצם מה שרוב האחים מרגישים. ובקיץ הזה, בקיץ האחרון, הוא היה פה בקמפ, אז הוא הגיע לכאן עם קבוצת ילדים. לקנדה, וגם כן אחים שכולים, יתומים, זאת אומרת, באמת מגוון רחב היה שם. וגם בערב עשו באיזשהו יום, זה נקרא יום ישראל, ומאוד מאוד הופתענו שהוא עלה לבמה, והוא בעצם דיבר על עמית. והיינו, אני ובעלי היינו בשוק מוחלט, עמד שמה, ודיבר כל כך יפה, ושאלנו אותו, כאילו, אנחנו ממש גאים פה שהוא דיבר, אז הוא אמר, אני הייתי במקום אחר, אף אחד לא מכיר אותי. אז היה לי יותר קל לדבר, מאשר לדבר בארץ, וכולם יודעים מי אני. תראי מה זה. לך איתי די. בדיוק. בהקשר הזה אני רוצה לספר שמשפחה אחת הביאו לי מתנדבת. יש לי ילדה בת 3.5. ושנה שלמה היא הייתה כזאת כמו חונכת של האבא, פעם בשבוע, פעמיים בשבוע לפעמים. הייתה נוסעת מרחוק והתנדבה בעצם דרך משפחה אחת. אם אפשר לציין את מינדי בהקשר הזה שהיא ארגנה את זה, היא כאילו אחראית על זה. ונוצר איזשהו קשר מדהים, כאילו בין הילדה לבינה, ביני לבין המתנדבת שהיא הייתה מגיעה, וזה פשוט מדהים, כאילו, זה נותן עוד כמה שעות ביום, עוד מישהו שמתחלק בזה, וזה באמת היה ברכה, ממש. יופי. יש 5 ילדים, כמו שציינתי, ויש לי 3 בנים קטנים, ואנחנו קיבלנו אח בוגר, אח בוגר זה בחור, זה ילד, זה נער מכיתה י' ומעלה, ושמשתלב מאוד יפה עם הבן שלי. הבן שלי מאוד מאוד בן, ומאוד אוהב כדורגל וכדורסל, וכל מה שבנים אוהבים, ולא היה לי מישהו שיעשה, המשפחה שלי גרה רחוק מאצלנו, ופשוט הוא נורא התחבר לבן שלי, ושיחק איתו, והבן שלי פתאום נהיה שותף, והתחיל לדבר ולהוציא הכל החוצה, כי הם לא דיברו, עליהם מאוד קשה, הם עברו את החוויה של הפיגוע,
והתחיל להוציא פשוט הכל החוצה. ולוקח אותו לגלידה, וכל פעם הוא אומר לי, מתי הוא מגיע, מתי הוא יגיע? הוא כל הזמן מחכה לו, ממש, הוא מחכה לו, וכשנגמר הזמן, אז הוא אומר, מה, אתה כבר הולך? והצלחנו לשמור איתו על קשרים מאוד טובים, והוא מגיע אלינו אפילו אקסטרה, מתוך כיף, והזמנו אותו כבר שבת אלינו, ובאמת, זו חוויה מדהימה. וזה נותן לנו המון כוח, שאני יודעת שיש מישהו שנמצא איתנו, ודואג לנו, ומסייע לנו בכל מה שאנחנו צריכים. יפה, אתם לא לבד. כן, ממש לא לבד. אבל אני חושבת שזה המיוחדות שלנו, של עם ישראל. של עם ישראל. אני תמיד אומרת שמה שנותן לי את הכוח זה עם ישראל. אז הרבה פעמים מסתכלים, אני, מאז הפיגוע אני הולכת להמון שבעות ומנסה לעודד, וגם כשנפצעתי מהירי, אז הלכתי לבקר חיילים, ואמרתי, תשמעו, אפשר לחיות עם זה, ומסתכלים עליי ואמרו לי, כאילו, מה נותן לך את הכוח להמשיך ולעודד? אמרתי, עם ישראל, כשאני ישבתי שבעה וישבתי בבית חולים כמוכם, פשוט כל כך הרבה אנשים באו וביקרו אותי, ואני לא מכירה אותם. אבל הצורך הזה להיות ביחד, האיחוד, נותן כוח. תראה, זה מה שאני אומרת, יש לנו עם מיוחד. אני מאמינה בעם שלנו, אני מאמינה בטוב שבנו. אני יכולה להגיד לך שבשבעה אצלנו הגיעו מכל קצוות הארץ, ממטולה, מאילת, מכל מקום. זאת אומרת, אנשים באו ואמרו לי, תקשיבי, באנו ממטולה לבוא ולחזק אותך. באנו מאילת לחזק אותך. אני פשוט הייתי... ואת לא מכירה אותך. לא מכירה, באמת שאני לא מכירה. אני הייתי באלם. זאת אומרת, הבית היה, קודם כל כמות האנשים, זה בכלל היה משהו... היה קשה להכיל את כולם. אנחנו פשוט אצלנו, הצבא בנה לנו אוהלים ענקים, ופשוט לא היה איפה להכניס את כולם. לפעמים הייתי קמה בבוקר, הייתי אומרת, שלא יבוא, אין לי כוח. זאת אומרת, רציתי להיות לבד. אבל מצד שני, שאת רואה שאנשים באים מכל המדינה, במיוחד בשבילך, להגיד לך תודה, אז זה נעלם. זה נותן לך את הכוח להמשיך ולקום. זה פשוט, גם אני הרגשתי שברוך נרצח, כי הוא יהודי. נכון. ממש ככה, וכאילו שכולם שותפים, כולם הגיעו, גם אצלי הגיעו מכל כך הרבה מקומות בארץ. אבל הרי למה רודפים אותנו, למה רוצחים אותנו? רק בגלל שאנחנו יהודים. ואחרי שוק היה איזה יום אחד, פתאום הגיעה איזו קבוצה של 20 איש, אז הם אומרים לי, ראינו את התמונה של הבן שלך בארצות הברית, לא יכולנו לא להגיע. טוב, מארצות הברית. הם הגיעו לארץ, חיכה להם אוטובוס משדה התעופה, הם הגיעו אליי הביתה. וואו. אני הייתי בשוק. 20 אמריקאים. ברשותך, אני רוצה לדבר כי מישהי שאלתה ארצה. וכשאני מדברת עם אנשים, הם אומרים לי, מסתכלים עליי ואומרים לי, נו, יכול להיות היה יותר טוב שנשארת פה בטורנטו. אם נשארת פה בטורנטו, יכול להיות היה לך עדיין חמישה ילדים. רגע. והנה התשובה שאני נותנת להם. אני אומרת שהזכות לחיות בארץ זה אחד שלא היה לנו 2,000 שנה. ועם הזכות לחיות בארץ, באת האחריות. אחריות הגנה על הארץ. ועם האחריות, באת הסכנה. אבל כמה שאנחנו יותר, וכמה שאנחנו יותר חזק, אז פחות שזה יהיה הילד שלי, או הילד של דינה, או הילד שהוא יהיה חייל, הילד של, של הדס. לא, היא אמרה, הילד שלה. שיהיה חייל. ואני רוצה להגיד למי שצופה בתוכנית משהו. שאנחנו, האימהות ישראליות, אנחנו אוהבות את הילדים שלנו בדיוק כמו שאתם עובדים, אוהבים את הילדים שלכם. אבל אנחנו שולחים אותם לשרת בצבא. ואנחנו עושים את זה, והם עושים את זה, מפני שה... כולנו מבינים מה היה. אם לא היה. מה היה שלא היה ארץ של יהודים, ומה יהיה אם לא יהיה ארץ של יהודים, ובזכות שהבן שלי, הבן של עינת, הבן של דינה, בזכות הזה, אתם פה שגרים בחול, כל היהודים, הם יכולים
ללכת לבית כנסת או לא ללכת לבית כנסת, ללבוש כיפה, לא ללבוש כיפה. מפני שם יש ארץ של יהודים וזה חזק. וזה חזק בגלל הבנים שלנו. אני רוצה לספר לכם, אמא שיש לה ילדים בגולה, אנחנו, אני גרה פה, והילדים שלי נולדו פה ואני נמצאת פה, והילדים שלי כל שנה נוסעים לארץ, והייתה שנה אחת שהבן שלי היה בן 16, והיית מלחמת לבנון, ובדיוק באמצע הוא היה בטיול, ואני זוכרת כל האנשים פה, לא כולם, חלק אמרו, מה, את משאירה את הילד שלך שמה? כאילו, תקחי אותו בחזרה. אמרתי, למה? יש מיליונים של יהודים, של העם שלי בישראל, אז מה, אני, כאילו, אז הוא יהיה עם, עם העם שלי, ולא לקחתי אותו, ולא החזרתי אותו, והוא נשאר עד הסוף. אז אני מבינה, ויינות, יש לי ילד עכשיו בארץ גם, ילד שלי עשה עלייה לפני שנה. אז כאילו, מה? אני רוצה להגיד ש... אין לי מילים, אני לא יודעת כאילו לענות על השאלה הזאת, ברור. המקום הכי מובטח ליהודים, בעצם זה מדינת ישראל. אנחנו רואים את זה בשנים האחרונות. וכמו ששרול אמרה, היא עלתה מקנדה, אני עליתי מגיאורגיה, גם בעלי מגיאורגיה. וגם אנחנו חלק, הפכנו חלק לעם ישראל. ואני, כמו שציינתי, איבדתי בן הבכור לפני 22 שנה. בן שלי היה יכול לנצל את העובדה שהוא אח שכול, ולא ללכת להיות קרבי. אבל הגורל, אני מאמינה, אולי זה מה שהיינו צריכים. אנחנו חלק מהעם, חלק מהמדינה. אמנם נולדתי בגיאורגיה, אבל התחברתי לצערי דרך הדם של הבן שלי למדינה הזאת, ואין לנו לאן ללכת. אבל אנחנו יהודים, אין לנו מדינה אחרת. זה מדינה, לנו מדינה אחת. לגמרי. אבל אני רוצה להגיד שאני, למשל, נגיד, הבן שלי אמנם בן 16, והשנה הוא כבר יקבל צו ראשון, אני חייבת להגיד ש... אני לא יודעת בדיוק מה לעשות עם הדבר הזה. כאילו, כן לתת לו קרבי, לא לתת לו קרבי, כן בסדר, לא בסדר, זה החלום שלו, אז מה, אז אני אגדל לו את החלום, אבל מצד שני... זו הייתה דילמה אצלנו בבית. דילמה מאוד קשה אצלנו בבית בנושא. בן היחיד נשאר לנו, והיה תקופה מאוד קשה. היה לו מאוד קשה לו להיות קרבי. אבל אני לא יודעת, יש ימים שאני קמה ואני אומרת, אוקיי, סבבה. ויש ימים אני אומרת על גופתי המתה. אני מצטערת להגיד שהזמן שלנו עזל, אתם מאמינים בנות? תודה רבה. עזל לנו הזמן, ואני מקווה שתחזרו ותספרו לנו איך הדברים בישראל. ואני מקווה, מה אני אגיד לכם? שיהיה טעם לחיים. טעם לחיים, כי אין מילים אחרות שאני יכולה להגיד. אני יכולה להגיד שכולנו, שאני אוהבת אתכם ואני מחבקת אתכם, ואני יודעת שכל הקהילה שלנו פה אותו דבר מחבקת אתכם, אפילו שאנחנו... ואני באמת, אין לי ברירה, אבל אני חייבת להגיד לכם שלום ולהתראות, ואני אראה אתכם בשבוע הבא. One family's goal is solve all the needs of each family according to their specific requirements. Whether it's financial needs, it's emotional needs, it's psychological needs, it's medical needs, whatever it happens to be. One family's job is to take a complete wholesome look at the family and understand what they need and what we can do for them. The people who we're helping ranges from orphans who lost both parents, people who were injured, bereaved parents, bereaved siblings, widows and widowers, a tremendous amount of services, support groups, get-togethers, weekend retreats, psychological help, emotional help, being there with them, a lot of being there and letting them know that they're not alone. We go through stuff here, we speak out, we process things, we give room to the things that need to be given room. And they literally felt like one family. When this happens in your life, you can no longer relate to your friends the same way. Your friends don't relate to you in the same way. Okay, you're always on edge. Can I be happy? Can I smile? Should I be crying? So everything becomes difficult in the environment with your old friends. But one family provides a new social structure for each age group and each particular tragedy that happened to them to be able to form new friendships with people exactly like themselves, and therefore it can be a deep and real and a sincere friendship. They can cry when they want, they can laugh when they want, and the other person knows exactly what they're feeling. A big tragedy
I was left with three young kids to raise them by myself. It's not easy being a mother and a father. Life makes us strong, and with a lot of help from good friends like One Family, we're able to continue. I try to help them to recover, let's say. It's impossible to recover, but let's say to reduce the pain as soon as possible. And I think that One Family is marvelous or unbelievable what they are doing. Tal is my younger brother. He's everything. He's not just was. He's everything for me. And now I just need to realize that I need to live without him. And it was different to talk with friend that understand what is going on with you. And it's very important, the connection with One Family. כל היום אני מסתכלת באלבומים שלו, בבר מצווה. כמה אהבה. You need someone to help you to stand. So One Family do that. It's all about giving. Giving to people in every possible way, because the organization, unfortunately, is taking care of 12,000 people. It's taking care of 3,500 families. And the numbers, I wish were reducing, but they're not. You know, unfortunately, it just goes on. It goes on and on and on. And if it's terrorism is down, the war is up, right? And if war is down, then terrorism is up. And I have a lot of fears about the future. Through One Family, I meet so many stories, so many, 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 many. It's so sad. There's so many people. The numbers are great. You know, it's not just for the faces that you know. It's for all those people that are there and have been going through this for years, and, you know, we might have forgotten their names already. That's terrible. But One Family is there for them, doesn't let them go, proactively searches how to help them and defines for them what their needs are and listens and with the sensitivity and respect to give them what they really need. שרת לי פעם שיר ארז ומתנגן בלב מזכיר דברים משם שם אל מול אותו הים כשהחולות היו לי בית והרוחות לחשו לי שאני לא לבד ואת החזקת לי את היד אמרת בטל השמיים הבטחת שיום יבוא ועוד נשוב לך אמא אמא הייתי יכול רק לרפא את הגעגוע הזיכרונות עוד צורפים את המוח האהבה לא ניצחה גם לא הרוח אמא אמא הייתי יכול רק להמילך ולא לברוח הלב נבגד הוא לא נותן לי לרתוח רק הניגון עוד נותן את הכוח ושוב אותו ניגון בכל שנה בקיץ בחממות גדלים פרחים הילדים פרחו לאט כמעט כולם הקימו בית רק השמות של הרחובות זוכרים מה שנגנז זוכרת שרנו מול היכל אם אשכחך ירושלים צעקנו יום יבוא ועוד נשוב לך הייתי יכול רק לרפא את הגדוע הזיכרונות עוד סופים את המוח
האהבה לא ניצחה גם לא הרוח אמא אמא הייתי יכול רק להאמין לך ולא לברוח הלב נפגד הוא לא נותן לי לבטוח רק אני גורם